מדיטציית הילינג טיבטי. זכרו את דברי הבודה, אתם מה שאתם חושבים. אפשרו לעצמכם להירגע, מלאו את ראשכם בשלווה ונינוחות. אין דאגות, אין כאב, אין צער, רק שקט ושלווה. אתם בשקט ושלווה, הראש שלכם בשקט ושלווה. תחשבו ותרגישו איך השקט והשלווה מחלחלים לתוך הראש, לתוך המוחות שלכם. ההכרה שלכם נמצאת בשקט ושלווה. תרגישו איך אזור החזה מתמלא בשקט ושלווה, נינוחות, רגיעה. אתם נושמים ברכות ובעדינות. תחשבו ותרגישו את השקט זורם לכתפיים, לזרועות, לעמות, עד לקצות האצבעות. הידיים שלכם נינוחות, רגועות, שלבות, כל בסדר. תרגישו את הבטן שלכם, את חלק הגוף התחתון רגוע ונינוח. תאפשרו לשלווה להיכנס לגוף, לזרום, למלא אתכם. הגב שלכם נרגע, גוף שלכם רגוע ונינוח. תרגישו את השלווה זורמת לרגליים, לירכיים, לברכיים, לשוקיים, עד קצות האצבעות. כל הגוף שלכם רגוע ושלב. תרגישו איך כל הגוף שלכם נינוח, בלי דאגות, בלי כאב, בלי עצב, כל נעלם. במקומם יש רק שלווה ורגיעה. תאפשרו זאת. אתם בשלווה ונינוחות. הגוף שלכם בשלווה ונינוחות. תרגישו את הגוף שלכם. תנסו לבדוק ולהרגיש אם עדיין יש תחושה לא נעימה, תחושה כבדה, כמו מועקה או כאב, עצב, דאגה, שמתבטאת בתוך הגוף, במקום כלשהו. תזהו את המקומות שעדיין יש שם חוסר נינוחות. תתמקדו במקום הזה. שאיפה תרגישו איך אתם משחררים את העננים האפורים החוצה. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות, כל בסדר. תנו לעננים האפורים לצאת. תנו לכל התחושות הלא נעימות להשתחרר לאט לאט. ונשיפה.
הגוף שלכם יותר רגוע ונינוח. שלב, הכל בסדר. אתם רגועים. ההכרה שלכם יותר שלווה ורגועה. תרגישו את המגע של הגוף שלכם עם הרצפה, עם האדמה, עם המחצלת, המזרון. תרגישו את החיבור, את הנגיעה של הגוף שלכם עם האדמה. תתחברו לאיכות של האדמה. תרגישו את הנוקשות, את היציבות, את הכבדות של האדמה. תרגישו את איכויות האדמה בתוך הגוף שלכם. תרגישו את איכויות האדמה זורמות לגוף, לרגליים, לגוף עצמו, מחזיקות את הגוף שלכם באיכויות של יציבות, של כבידות. הגוף שלכם מלא בכוח. הגוף שלכם מרגיש את האדמה. איכויות השלווה והאדמה מתאחדים ביחד בתוך הגוף שלכם. ההכרה שלכם מחוברת לגוף שלכם שמחובר לאדמה. כל שלב ורגוע. תפקחו את העיניים הפנימיות שלכם מתוך הגוף, כאילו שאתם מסתכלים פנימה. יכולים לראות את הגוף שלכם מבפנים. אלה עיני ההכרה. אתם מתבוננים לתוך הגוף שלכם. תביטו לתוך הראש שלכם. תסתכלו לכל האיברים, למוחות בתוך הראש שלכם, כאילו שאתם מטיילים בתוך הגוף, בלי לשפוט אותו. פשוט תסתכלו עליו נקי. לא אם הוא יפה, לא יפה, בלי שפיטה. תנסו לראות את כל הפרטים האנטומיים בתוך הראש שלכם. תראו את ארובות העיניים, את גלגל העין. גם אם אתם לא יודעים איך זה נראה, אתם פשוט מטיילים בתוך הגוף שלכם. מבנה האף, את האוזניים, תעלות השמע שדרכה אתם שומעים. תראו את הפה. תתבוננו בתוך חלל הפה. אתם מסתכלים לתוך הגוף שלכם, מתחברים אליו. שימו לב לכל פרט ופרט בתוך הגוף. אתם יורדים לאורך הגרון. תובילו את עיני ההכרה שלכם לתוך הגוף. תראו את הכתפיים, את השרירים. תטיילו בתוך הידיים. תרגישו את הידיים שלכם. האצבעות, את האמות, הזרועות. תסתכלו על הגוף שלכם, על השרירים, עצמות, והכל מכוסה באור ועין, בלי שפיטה. פשוט תראו אותו כמו שהוא. תיכנסו לתוך הריאות. תנשמו ותראו מה קורה בתוך הריאות בזמן הנשימה. תיכנסו אל הלב שלכם. תראו אותו פועם. תרגישו את הדופק.
תרדו כלפי מטה. תרדו לאורך עמוד השדרה. תראו את הצלעות, את השרירים. תעברו חוליה אחרי חוליה. תיכנסו לתוך הבטן, לאיברים בחלל הבטן. גם אם אתם לא יודעים את השם שלהם, אתם פשוט מטיילים שם. תראו את הכבד וכיס המרה מימין. מתחת לריאות. תראו את התחול והלבלב מצד שמאל. תראו את הכליות באזור המותניים. תמשיכו לטייל, תרדו כלפי מטה, תראו את עברי הרבייה. תרגישו את כל הגוף הפיזי שלכם. תראו את הרגליים, הירחיים, את הברכיים, השוקיים, את עצמות כפות הרגליים. תנסו ליהנות מהגוף שלכם, תרגישו אותו. תרגישו נוחות עם הגוף שלכם, בלי לשפוט אותו. פשוט להתחבר אליו כמו שהוא. כעת אל תנסו להרגיש אותו כאיברים איברים. תנסו להרגיש אותו כמיליוני תאים, תאים מיוחדים, כל תא מיוחד במינו, עם איכויות ומבנה מיוחד. והגוף כולו בנוי ממיליוני תאים ייחודיים. תיכנסו לראש שוב, תראו אותו כבנוי ממיליוני תאים, תאים מיוחדים, תאים ייחודיים. תרגישו את הידיים, את גופכם העליון, התחתון, את הרגליים. כל הגוף שלכם בנוי מורכב מטריליוני תאים. תרגישו את היופי המדהים של גופכם. גופכם בנוי מאינסוף תאים וכל תא מיוחד במינו. תחשבו ותרגישו שהתאים הם לא רק תאי גוף, אלא תאי אור, כמו הקשת, מוארים. הגוף שלכם בנוי ממיליוני תאי אור זוהרים, בהירים, צבעוניים. תראו את כל חלקי הגוף שלכם מורכבים ממיליוני מיליוני תאי אור זוהרים. תחושו את הזוהר המופלא של גופכם. תרגישו את הראש שלכם, מורכב ממיליוני תאי אור, תאי אור זוהרים. את הכתפיים, הידיים, החזה, הגב, הבטן, הרגליים. כל הגוף שלכם מורכב מאינסוף תאים. מיליוני מיליוני תאים מיוחדים, ייחודיים, תאי אור. כל הגוף שלכם מואר וזוהר.
שהוא אינסופי, אין לו גבולות, הוא פתוח כמו החלל עצמו. תרגישו את חוסר המשקל שבתוך התא, שהוא אינסופי. תרגישו שכל הגוף שלכם מורכב ממיליוני מיליוני תאים, תאי אור שהם כולם אינסופיים ללא גבולות. תרגישו איך כל הגוף שלכם הוא אינסופי. אם אתם מרגישים קצת לחץ, תזכרו שגופכם מורכב מאור, ומיד תרגישו הקלה. תרגישו איך כל גופכם בנוי מתאי אור, בכל תא מיוחד, והוא אינסופי כמו החלל עצמו. שוב תרגישו איך הראש שלכם, גופכם העליון, מורכב מאינסוף תאים, תאי אור אינסופיים כמו החלל. תרגישו את הידיים שלכם, מורכבים מאינסוף תאים, תאי אור אינסופיים. תרגישו את גופכם התחתון מורכב מאינסוף תאים, מיליוני תאי אור אינסופיים. תרגישו את האינסוף שבכם. תרגישו את הרגליים שלכם גם כתאי אור אינסופיים. אתם אינסופיים כמו היקום כולו. תרגישו את האינסופיות של הגוף שלכם שמורכב מאור אינסופי. הנשימה שלכם, כל תא בגוף שלכם נושם, כל תא בגוף שלכם הוא תא אור אינסופי כמו היקום כולו, נושם. ושוב תחזרו לתא הראשון בין העיניים, תיכנסו שוב לתוכו, תראו אותו, האור אינסופי כמו היקום כולו. תרחפו בתוכו, תרגישו אותו מלא באנרגיה, מתמלא באנרגיה חמה ומבורכת, מלא ברוך וחום, מלא בשמחה ואהבה. תרגישו איך אתה מתמלא באנרגיה הטריפול, אנרגיה חמה ומרפא. תרגישו את החום בתוך התא. כל מקום שתפנו אליו תרגישו את אנרגיית הריפוי שבתוכו. ושוב אם אתם מרגישים קצת לחץ, תזכרו שגופכם גוף אור והלחץ ייעלם. תביטו בגופכם העליון, גופכם מורכב ממיליוני תאים, תאי אור אינסופיים, וכל תא מתמלא באנרגיית ריפוי, מלא בחום ואהבה. תרגישו
אנרגיית ריפוי אינסופית של היקום כולו. תרגישו את הזרועות, החזה, הגב, בנויים ממיליארדי תאים, תאי אור אינסופיים, מלאים באנרגיית ריפוי, אנרגיה חמה ומבורכת, אנרגיה של חום וריפוי. תראו את הבטן, הרגליים, תרגישו את תאי האור המלאים באנרגיית הריפוי. תרגישו איך כל הגוף שלכם סוף תאי אור, וכל תא הוא אינסופי, וכל תא מלא באנרגיות ריפוי, אנרגיית ריפוי מבורכת. תרגישו חום נהדר, ברכה מבורכת. זו אנרגיית הריפוי, ריפוי קדום. שיש לכם בתוך הגוף. יש לכם איזושהי מחלה, תדמיינו, תרגישו איך אנרגיית הריפוי כרגע מרפא אתכם. מרפא את התאים, את הכאב, את המחלה. תרגישו את הנשימה שלכם, כל תא ותא בגוף שלכם נושם, נושם אנרגיה של אור, אנרגיה של חום, אנרגיה של הילינג מבורך. תרגישו איך בשאיפה זורמת אליכם אנרגיה מהקודקוד, וממלא את כל הגוף שלכם באנרגיות ריפוי. תרגישו איך בנשיפה זורמת אליכם אנרגיה, גלים של אנרגיה משקרת הבסיס, מהרגליים כלפי מעלה. אתם נושמים, ובכל שאיפה תרגישו גלים שבאים מלמעלה וגלים שבאים מלמטה בנשיפה, ממלאים את הגוף שלכם בגלים של זרימת אנרגיה, אנרגיה חמה, מבורכת, אנרגיה של הילינג, של ריפוי. אם יש מישהו שהוא חולה, אם יש מישהו סרטן, תדמיינו איך הגלים זורמים למקום, למחלה, ובזרימה של גלי האנרגיה מלמעלה ומלמטה, התאים נכחדים, נשרפים, נמסים. תנו לגלים של ריפוי שבאים מהקודקוד, השאיפה, ובנשיפה מהבסיס, מהרגליים, לרפא לכם את הגוף, לסרוק את הגוף ולגלות כל תא שהוא חולה, פשוט לרפא או להמיס אותו, לשחרר אותו ולהפוך אותו לאנרגיה של אור ואהבה, אנרגיה של ריפוי. מי שחולה בסרטן ירגיש איך בשאיפה גלי אנרגיה זורמים מהקודקוד למקום הסרטן ושורפים את התאים הסרטניים, ובנשיפה גלי אנרגיה זורמים מהבסיס למקום הסרטן ושורפים את תאי הסרטן. תאפשרו לאנרגיה לרפא אתכם. תגידו שאתם מוכנים
לוותר, לשחרר, להרפות. אתם מאפשרים לגוף שלכם להרפא. תרגישו גלים זורמים בתוך הגוף שלכם. מי שחולה בסרטן ימשיך עכשיו את השלב הקודם ולא יעשה את השלב הבא. מי שלא בחולה בסרטן, פשוט ידמיין איך כעכשיו כל תא ותא שולח גלים של ריפוי אחד לשני, וכל תא מקבל אנרגיית ריפוי. עם הנשיפה, עם השאיפה שלכם, כל תא שולח ומקבל אנרגיית ריפוי אחד לשני. כל תא מקבל את מתנת האהבה משאר התאים. תתחילו להרגיש גלים זורמים בתוך הגוף שלכם. שולחים אנרגיה של אהבה, אנרגיה של ריפוי, של כבוד, אחד לשני. הגוף שלכם מתמלא באהבה. הם שולחים ומקבלים, שואפים ונושפים, גלים של אנרגיית ריפוי. שימו לב לנשימה שלכם. כל תא בגוף שלכם מהראש ועד הרגליים פעיל בנתינה ובקבלה של גלי האנרגיה, של גלי הריפוי. כל הגוף שלכם עובד כיחידה אחת, מלאה באהבה, בריפוי, באור מבורך, בחומר רב, והוא אינסופי. שלו בתוך הגוף שלכם. אה אה אה
בשקט, כאילו שרק ההכרה שלכם שרה במקומכם. תשאירו בלי קול, בלי קול פיזי. כאילו שהגוף שלכם שר בפנים. הצליל הראשוני של הבריאה. הצליל האש הוא כל הצלילים ביקום. את האנרגיה בתוך הגוף שלכם, את הזרימה, את האור, את החום, את האינסופיות של הגוף שלכם, את אנרגיות הריפוי עם צליל אהה מבורך, אנרגיית ריפוי. יכולים לשלוח אותה לכל אדם שאתם רוצים, שאתם אוהבים, וגם למי שקשה לכם איתו. פשוט תברכו אותם, תשלחו להם את אנרגיית הריפוי המבורכת. יכולים תוך כדי זה גם לשלוח להם ברכה, לדבר אליהם בלי ביקורת, בלי כעס, בלי שפיטה. תעשו תנועה מאוד עדינה, כמעט תנועה מנטלית. תזיזו את הגוף שלכם לאט לאט לצד ימין. לאט תזוזו לצד שמאל, ממש לאט. תרגישו את גלי האנרגיה בתוך הגוף שלכם נעים. תרגישו איך האנרגיה מתוך הגוף שלכם נשלחת ליקום כולו, נשלחת לעולם שלנו, לכל בני האדם, לעזור לאנושות להתחבר לאור, לאהבה. תרגישו איך אתם שולחים אנרגיית ריפוי לטבע, לכל בעלי החיים, לכל מי שזקוק וצריך. שולחים אנרגיית ריפוי לאדמה,
סופגת את כל הצער והכאב. תאפשרו לאנרגיה לזרום דרככם לכל העולם, לכל היקום. תנו לעצמכם להיות בשקט, לספוג את האנרגיה כמה שיותר. שנהניתם, תשתמשו בזה, תעבירו את זה לכמה שיותר אנשים, שיעשה טוב, זה יהיה מצוין.
במדיטציה של ההילינג טיבטי יכולים להיות שלוש אפשרויות תוצאה. התוצאה הראשונה זה שבאמת נגיע לריפוי ונגיע באמת למקום של שמחה ומודעות גבוהה יותר, ובאמת להביא את עצמנו לחיבור רוחני, נפשי, פיזי, לחבר את ההכרה עם הגוף שלנו. כי למעשה ביומיום ההכרה והגוף מנותקים. יש זמן אחד שההכרה והגוף מחוברים אחד לשני, וזה ברגע שאנחנו קמים בבוקר. לכן אתם יכולים בבוקר, כשרק מתעוררים, לא לזוז, אלא שנייה לזיז לאט לאט את הרגליים והידיים, ולחזור שוב לזיכרון שהרגשתם את הגלים ואת האנרגיה, וככה תוכלו להמשיך את המדיטציה הזאת גם ביום יום שלכם. אתם ישר תרגישו את הווייבים האלה גם ביום שלכם. אז אפשר ככה להתחיל את הבוקר, זה מאוד טוב. אפשרות פוטנציאל שני, אפשרות שנייה של המדיטציה, שלפעמים אנחנו כן נשארים עדיין עם המחלות שלנו או עם הכאבים, כי לפעמים אנשים צריכים להמשיך להיות במקום הזה, יש להם שם שיעור, אז לפעמים גם את זה לקבל. אנחנו לא יכולים לרפא כל אדם, גם אם נעביר לו את האנרגיה הזאת. וגם לפעמים לעצמנו אנחנו צריכים לעבור דרך השיעור. וגם לדעת שלפעמים אנחנו אולי לא נוכל להביא ריפוי פיזי לאנשים, אבל תמיד זה ריפוי נפשי ורוחני לכל אחד. אז זה תמיד טוב לעשות את המדיטציה הזאת, כמו שאמרנו. ותזכרו תמיד, כמו שהתחלתי את המדיטציה, אנחנו זה מה שאנחנו חושבים. אז באמת שיהיה לנו רק טוב ותשתמשו בזה. רציתי להגיד שאני עכשיו מתחילה סדנאות חד פעמיות כאלה, לא רק קורסים ארוכים, אז ביניהם תהיה גם ההילינג הטיבטי. אז אם תרצו אותם לחוות, או אם תרצו להביא מישהו שילמד את זה גם, אז אתם תמיד מוזמנים. אני מחלקת לכם, תמיד חלקתי לכם היטל, רק לא אמרתי מה זה. אז יש לכם פה רשימה של סדנאות, ובאתר יש שם קישור עם כל ההסברים על הסדנאות. מוזמנים תמיד להגיע, ובטח לבוא ללמוד הקורסים שלי. כל אחד אהוב ורצוי שיבוא כמה שיותר, שתמליצו ותעשו לי שרי, ומה שלא צריך לעשות שם בפייסבוק, תמיד אני אשמח. וזהו, ואני מקווה שנהנתם. אני פשוט לא יודעת מתי צריכה להגיע פה עוד סדנה או לא, אז אני לא יודעת איך, כמה זמן נשאר לנו, כי הייתי רוצה לשמוע מה חוויתם. מי שרוצה לשתף, בכל מקרה אני אעביר לכם את זה גם כן בינתיים. בינתיים אני רואה שלא מגיעים, אז יש לי עוד זמן. מישהו רוצה לשתף, להגיד איך היה לו, או עם שאלות, או משהו לא היה קצת ברור. אין עוד סדנה? יופי, כבר שלדעתי מראש. כי היה רשום שיש, אז יופי. אז הייתי נותנת לכם יותר לישון, לא הייתי צריכה להעיר אתכם כל כך מהר. בכל מקרה, שתעשו את זה בבית, תנו לעצמכם. פשוט לשכב כמה שיותר עם ההקלטה ולהרגיש את האנרגיה, לספוג אותה בגוף שלכם ולהעביר את זה לכל אדם שתרצו. טוב, אז מאחלת לנו את סיום הזורבה הנפלא שהיה לנו, ואני שמחה תמיד שניפגש. זהו, יום נפלא שתהיה לנו, שיהיה לנו. ומקווה שנהנתם.